אוקיי, קוראים לי אמיר, אני פשוט רוצה להראות את הבעיה שאני נתקל בכניסה לחשבון בדיסקונט כבר מעל לעשרה ימים ולא עוזרים לי. אז אני הולך ללקוחות פרטיים, צריך שלושה מסכים לעבור, אבל בסוף הם מגיעים, מכניס את הפרטים שלי, סיסמה. וקוד מזהה. מה שקורה זה אני מזוהה בהצלחה למעשה. הוא מכניס אותי ומיד זורק אותי, תכף אתם תראו. בטעינה. תנועות אחרונות. והופ, נזרקתי החוצה. אוקיי? אם אני מנסה להתקשר למספר פה 03 9, 4, 3, 9, 1, 9, 1. בדרך כלל הם אומרים לי שלא כדאי לחכות כבר במשך מעל שבוע. זהו, אז את זה אני מקבל כל הזמן, את ההודעה הזאת, ופעם אחת ניסיתי לחכות באמת חצי שעה ובסוף התייאשתי. ניסיתי דרך נוספת לדבר עם דיסקונט, נכנסתי לעמוד שלהם בפייסבוק. הנה השנה טובה, כמו לי, מ-28 בספטמבר, שזה שבוע אחרי שאני כבר לא מצליח להיכנס, אז פניתי אליהם, בהתחלה הם לא ענו, בסוף הם התרצו וענו איזשהו דרך, אבל לא ממש עזרו לי. הנה מה שכתבתי להם: אני לא יכול להיכנס לממשק האינטרנט ביותר מעשרה ימים ואתם לא מטפלים בזה. אז הם מתייחסים לאיזה בחורה אחרת, סמדי, ושוב, למה אני לא מקבל התייחסות ורק סמדי? אז הנה הם אמרו לפנות אליהם דרך לשונית שירות הלקוחות. רק שאני פניתי דרך השירות והם לא חזרו אליי. בוא ננסה משהו נוסף. ניגש שוב לשירות הלקוחות ושוב בעצם אני אגיש, למרות שזה כבר פעם שנייה. אוקיי, נא חזרו אליי. נא חזרו אליי. אני יכול להיכנס למערכת באינטרנט. אוקיי, סוג הפנייה, תלונה, שם מלא, אמיר סימנטוב, אתם רואים אני כבר מילאתי את זה, הנה המייל שלי, טלפון, ושלח. אוקיי, תודה, פרטיך התקבלו בהצלחה. אגב, גם בסניף שלי יודעים על הבעיה, ולמעשה אני לא יכול להיכנס לחשבון שלי, לא לבצע פעולות, לא לראות יתרה, ולמעשה דיסקונט לא נותנים לי פתרון כבר הרבה זמן.